ישראל 2023. החזון של הרצל קם לתחייה. מדינת ישראל הופכת לסטארט-אפ ניישן ומובילה את קדמת הטכנולוגיה העולמית. חשבנו איך לתמצת 125 שנות ציונות, וכפורצי דרך טכנולוגיים, גם כאן החלטנו להשתמש בקדמה. יצאנו לפגוש את בינה, ה-AI הראשונה לציון, ושאלנו אותה מה דעתה. זה מה שהיא ציירה בתגובה. רגע, בינה, זה באמת מרשים מה שציירת, אבל זה עוד לא שם. את חייבת להבין שציונות זה הרבה מעבר לכמה סמלים. טוב, כמו שאפשר לראות, המערכת צריכה עוד קצת אימונים, כנראה שעדיין אי אפשר באמת לוותר על האדם. אולי כדאי שנצלול עם הבינה לעומק ההיסטוריה. אז קדימה בינה, נראה איך את מציירת את ההיסטוריה. הכל התחיל במצרים העתיקה. עם של עבדים מתאחד כנגד אימפריה אכזרית, ויוצא משעבוד לחירות. הם הולכים במדבר אל עבר היעד, הארץ המובטחת. ציון. ביציאה השנייה. הם מקימים את ממלכת ישראל. אבל לא הכל ורוד בינה. תנסי לצייר יותר ריאלי. שנאת חינם, פילוג וסכסוכים פנימיים מעלים באש את חלום המדינה היהודית. היהודים מתפזרים בכל 4 כנפות תבל. העין נותרת סופיה הרחק מציון, והלב מתפוצץ מרוב געגועים. עכשיו בינה, בואי נעשה fast forward. כמעט 2000 שנה בגלות. סוף המאה ה-19, קצין יהודי בשם אלפרד דרייפוס, מואשם בפרשיית ריגול חמורה, על לא עוול בכפו, ונשלח למאסר באי השדים. מי שנחשף לפרשה והזדעזע, היה עיתונאי צעיר בשם תיאודור הרצל. בתגובה, הרצל מחליט להקים מחדש את המפעל הציוני. לא מפעל כזה, בינה, לא חשוב. הוא עומד על המרפסת, משקיף אל העתיד, ומגיע למסקנה נחרצת. רק מדינה עצמאית תגן על היהודים מפני האנטישמיות הבלתי פוסקת. בינה, אפשר אולי זווית יותר מחמיאה? זו הולכת להיות התמונה הכי מפורסמת של הציונות. מצוין. בבאזל ייסדתי את מדינת היהודים, הוא אומר בקול גדול, ומקים את ההסתדרות הציונית העולמית. לא פאזל, בינה, באזל. החלוצים הציוניים גודשים את ארץ ישראל. בינה, פחות חלוצים שמפקיעים שערים, יותר חלוצים שמפריחים שממה. ההסתדרות הציונית העולמית מקימה את הקרן הקיימת לישראל, שרוכשת קרקעות להתיישבות יהודית, מסייעת לייבש ביצות ולהחליף אותן ביערות. ויש עוד קרן בינה, קרן היסוד, זרוע של ההסתדרות הציונית העולמית, לגיוס כספים לטובת המתיישבים ומאוחר יותר לטובת המדינה. בנוסף מוקמת הסוכנות היהודית ומכינה את התשתית להקמת המדינה, לצד המשך שתילת זרעי ידידות בין הקהילות היהודיות בעולם. ובאותו זמן באירופה, האנטישמיות שוב מרימה את הראש. מלחמת העולם השנייה וזוועות השואה המפלצתיות מביאות את האנושות לתהום נוראית, ומחזקות בקרב יהודי התפוצות את ההבנה, אנחנו חייבים מדינה עצמאית ובטוחה. בכ"ט בנובמבר 1947, אומות העולם מצביעות בעד הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. The United States, yes. Yugoslavia, abstain. Australia, yes. בתגובה, ערביי ישראל מתקיפים את היישוב היהודי. ביומו האחרון של המנדט הבריטי, מכריזה הנהגת היישוב על הקמת המדינה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. כבר למחרת פולשים הצבאות הסדירים של סוריה, עיראק, ירדן ומצרים לארץ ישראל. לאחר קרבות עזים שנמשכים חודשים ארוכים, נחתם הסכם שביתת הנשק. מרגע הקמת המדינה ועד לימינו אנו, ממשיכים יהודים ציוניים מהתפוצות לתמוך במדינת ישראל, לסייע בהקמת בתי חולים, אוניברסיטאות, כפרי נוער, וגם לתמוך בצה"ל, להפוך אותו לאחד הצבאות החזקים בעולם, ולפעול ליצירת לובי תומך בקרב אומות העולם. לובינג בינה, לובינג.
בזכות כל הסיוע הזה מצליחים חיילי צה"ל לנהל מלחמות התשה, להציב חומת מגן מפני פולשים, להדוף טרוריסטים ולהשיג ניצחונות מזהירים ב6 ימים. ולאורך כל הדרך מהדהד בנו חזון הנביאים, הנצח נאכל חרב. הכוונה בינה שאחרי כל השנים הבנו שזה אפשרי לעשות שלום, לייצר חברת מופת ולשאוף לתיקון עולם. במקביל, באמצעות המוסדות הלאומיים, ממשיכים לסייע לכל יהודי העולם, להגן על זכויותיהם, להיאבק בכל ביטויי האנטישמיות, ולסייע לכל מי שרוצה לעלות למדינת ישראל, להיקלט בה ולהשתלב בפסיפס החברה הישראלית. לצד הדאגה לביטחון ולכלכלה, ולצד ההשקעה הרבה בחומר, מבינים בהסתדרות הציונית העולמית שצריך להשקיע גם ברוח. וזוהי ההיסטוריה של הציונות על קצה המזלג. טוב, הבנתי. אני אשתדל להפסיק עם המטאפורות. זו תמצית הציונות. עכשיו, בואו נבדוק מה בינה הבינה. כל הכבוד, בינה. עכשיו בואי תשחקי אותה רגע הרצל ותחזי את העתיד. ישראל כבר בת 75 שנה. מי היה מאמין שנזכה לחיות במדינה משלנו, מדינה משגשגת ומובילה? 125 שנים עברו מאז חזה הרצל את המדינה. אבל איפה נהיה עוד 25 שנה, כשישראל תחגוג 100? מה צופן לנו העתיד? יפה, בינה. נראה לי שאת מתחילה להבין את מהות הציונות.